אוקיי, אני חושב שהתחלנו. ערב טוב לכולם, כאן גלעד הלפר עם הפרק ה-27 בפודקאסט שלוש בריבוע. מן הסתם תקופה מיוחדת בישראל, מיוחדת, טרגית ונוראית בצורה שפשוט קשה לדמיין, והשיחה הזו כולה תהיה על נושא הנשק, ואני מאוד שמח לארח את עורך דין תמיר דורטל, שהוא מורה, מפיק הפודקאסט המעולה על המשמעות, והוא גם עורך דין שמתמחה בין השאר בנשק. ותמיר יכול לספר לנו דברים מאוד מעניינים, כי הוא היה נוכח ופעיל בדיוני הוועדה, נדמה לי שהייתה שלשום, שאישרה סוג של הקלות על השימוש בנשק, ולא רק שהוא היה נוכח ופעיל, כנראה שאנחנו חייבים לו, כי אולי אם לא הוא, אז גם המעט שנעשה לא היה נעשה. אז דבר ראשון, תמיר, תודה רבה שהצטרפת לשיחה הזו. אני החמצתי משהו כשהצגתי אותך, או שכיסיתי את מה שחשוב? כיסיתי את מה שחשוב, כמובן כליברל, שגם למד הרבה ממך וגם מאנשים אחרים, אתה יודע, תחושת בחילה קשה ליוותה את הוועדה הזאת, ועדה לביטחון לאומי, אפילו שיושבים שם חברי כנסת מהכי טובים שאני מכיר, ושאני מסכים עם העמדה האידיאולוגית שלהם בכל כך הרבה דברים. אריאל קלנר, שהקים את חזון לאומי, שמחה רוטמן, כתב את מפלגת בגץ, וגם ברמה הכלכלית, אני והוא מיושרים, אתה יודע, לא אגיד שאני מאשר כל אמירה הפוליטית שלו, אבל אני חושב שאין חבר כנסת שקרוב אליי בעמדות הפוליטיות, ביטחוניות, כלכליות, כמו שמחה רוטמן. עמית הלוי, חבר כנסת אולי הכי טוב בליכוד, מישהו שמיושר בקו הליברלי, אידיאולוגי, גם ביטחוני, גם כלכלי, וגם ביצועיסט. מי יושב ראש הוועדה? או, אז אני חושב שאנשים שלא מבינים במבנה תאגידי, בכלכלה, בניהול ישיבות רשמיות, לא ישיבה שאתה יודע, אתה יושב עם החבר'ה על בירה פרלמנט, לא מבינים מה זה יושב ראש. הציבור לא מבין. אני עד שלא נכחתי בישיבת דירקטוריון ראשונה, לא הבנתי מה כוחו של יושב ראש, של יושב ראש דירקטוריון. אתה בטוח שיש כאילו יושב ראש, הוא כזה מין סבא כזה שמנהל את הישיבה ואומר, אתה תדבר עכשיו, אתה תדבר אחר כך. ומעבר לזה, נו, זהו, אז יש לו קול שווה כמו כולם, או לפעמים קול מכריע, אם יש נגיד 4-4, אז הארבע של יושב ראש הולך איתם זוכה. נו, אז מה ביג דיל? אבל אתה מבין שיושב ראש הוא פשוט דיקטטור קטן של הישיבה. זה כאילו דמוקרטי, שצריך רוב בשביל בעצם להעביר החלטות, אבל יש לו בעצם, בוא נגיד את זה ככה, יש לו זכות וטו מובנית. אבל עכשיו, זה לא באמת זכות וטו, אבל מה יש לו? יש לו זכות לקבוע את סדר היום של הישיבה. זאת אומרת, נניח שעכשיו קלנר ועמית הלוי ושמחה רוטמן רוצים לתת נשק לכל אדם שמלאו לו גיל 22 ובוגר, לא יודע, בוגר או צבא או שירות לאומי, או בוגר תיכון עם תעודת בגרות, ואין לו מחלה נפשית ורישום פלילי במשטרה בעבירת אלימות. נו. זה לא עוזר. אז רגע, מי היושב ראש? היושב ראש צביקה פוגל, תת אלוף במיל צביקה פוגל, ממפלגתו של בן גביר. נו. וכמובן, שנייה, אבל כמובן, כמו, המבנה אינטרסים שם הוא מסובך. אם הוא לא היה מסובך, היה קל מאוד לעשות דברים בכנסת, היה קל מאוד להעביר את הדברים האלה, לא היינו צריכים לשבת 10 שעות, ופשוט להתווכח עם פקידים ועם משרד המשפטים, ואתה יודע, לא נשארו לי שערות באוזניים מהדבר הזה. עכשיו, היושב ראש בעצם... אני חייב להגיד לך, תמיר, זה לא שהגעת עם הרבה שערות, אל תיעלב, אבל... לא, אני יודע, אני לא נשאר לי פה הרבה, אבל באמת, באמת, יושב ראש של דירקטוריון, ראש ממשלה, יושב ראש ועדה בכנסת, הם יכולים לקבוע על מה מצביעים. זאת אומרת, עכשיו נניח שמחה רוטמן, עמית הלוי וקלנר אומרים, אנחנו רוצים לתת נשק גם לכל בת שסיימה שירות לאומי, לא משנה איפה היא בארץ. סתם. אתה יודע, יוצא למג'ננה. אז זה 3-1. נגיד צביקה פוגל מתנגד, ו3 בעד. הדבר הזה בכלל לא יעלה להצבעה, ולכן דינו לפח הזבל של ההיסטוריה. רגע, אומרת, אבל... תסביר לי איך בן אדם במפלגה של בן גביר, שעונה לבן גביר, ששם שם בשביל לממש מן הסתם את האג'נדה של בן גביר, למה הוא מתנגד? למה הוא עושה בעיות?
ולמה בן גביר לא בא ונותן לו שתי סתירות? שתי סתירות פוליטיות, אני מתכוון. אנחנו נגד אלימות. התכוונתי לאלימות פוליטית. כן. להגיד לו, צביקה, זה הדבר הכי חשוב כרגע במדינת ישראל. האוכלוסייה היא חסרת מגן, הצבא, כמו שראינו בזמנים מסוימים, או רובם, לא מתפקד, ואנחנו עומדים מול אויב ברברי שקשה פשוט להאמין, שחמוש ב-M16. התשובה היא, אוקיי, דבר שאני מאוד שמח ששאלת את השאלה, כי כבר הבנו איך מגיעים לפתרון. זאת אומרת, אם אנחנו מבינים שבסופו של דבר מי ששולט בוועדה הזאת זה פוגל, אבל מי ששולט בפוגל זה בן גביר, כי זאת מפלגה כמו ישראל ביתנו, או יש עתיד, שבה יש ראש אחד, לא, אבל זה לא ברור לכולם. זאת אומרת, חבר כנסת, למי הוא נאמן? אז תלוי במפת האינטרסים. הוא נאמן לזה שיכול לוודא שהוא יבחר לכנסת הבאה. בדיוק, נכון? זה הכל. אז עכשיו אנחנו מבינים שבן גביר הוא המפתח לפתרון פה. ואז השאלה היא, איך מפעילים לחץ על בן גביר? כי אתה בסוף רוצה שבן גביר לא ילך עם העמדה של הפקידות, אלא עם העמדה של הציבור, עם הציבור שנקבח פה לפני 10 ימים. אבל השאלה היא, אבל אני לא אענה לך על השאלה, אני כן אענה לך על השאלה. למה בן גביר לא רוצה? בגלל ציטוט שאני אצטט עכשיו מתוך מאמר בשילוח של רן ברץ על הדרג המקצועי. מה שהשר בדרך כלל אומר זה את הדבר הבא. חברים יקרים, המפתחות בידיכם, עשו מה שאתם מבינים, אני אגן עליכם ואהלל אתכם, אני רק מבקש שלא תזיקו לי. במילים אחרות, השרים מבהירים לאנשי המשרד שהם לא רק רואים אותם כסמכות הקובעת, אלא הם גם מאמצים במלואה את האידיאולוגיה הטובה ביותר למנהל הציבורי. מה שטוב לעובדי המשרד, טוב למדינה, ועכשיו אני אמרתי, טוב לשר. מה שמעלה מיד את השאלה, למה בכלל יש לנו פוליטיקאים? כלומר, מה הטעם בדמוקרטיה שבה בוחרים אנשים שממילא מקבלים את דינה של הפקידות המקצועית? תן לפקידות המקצועית לשלוט, ניפטר מהאשליה הזו של דמוקרטיה, ולפחות נדע איפה אנחנו חיים. וזאת הייתה האשליה שחוויתי ביום שלישי. רגע, אז מה קרה? רגע, סליחה. בן גביר אין לו תדמית של מישהו שבא לציית לפקידים. יש לו תדמית של מישהו שבא לעשות משהו. אז זה שקר? הוא בעצם שבוי בידי הפקידות, חסר כוח, כמו כל אחד אחר? כי היית מצפה שבן אדם שהוא לא, שלא רק שהוא בראש מפלגה, אלא שהוא גם בראש מפלגה שהיא מפלגה בסגנון יש עתיד, שאין בה בחירות, ושכל האג'נדה שלו זה בדיוק מה שהוא עושה עכשיו עם הנשק, היית מצפה מבן אדם כזה שיש לו חוש שרידות פוליטי בסיסי, להגיד לפקידים, אתם הולכים לעשות עכשיו מה שאני אומר. למה זה לא קורה? אנחנו סטים כאן מהנושא, אבל זה פשוט כל כך מעניין ש... אז אני אגיד לך מה, ב-15 לאוקטובר, שזה שלשום, ישבתי בשעה 11 וחצי בכנסת, 11 וחצי בלילה, בסדר? ההצבעה בוצעה בשעה 1 וחצי בלילה, הצביעו חברי הכנסת. ובן גביר מציית שעתיים לפני שהתקבלו, שהוחלטה החלטה, שהצביעו, שבעצם קבעו משהו מבחינה חוקית. כלומר, עד אז דנו ודנו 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 ודנו, ולא קרה שום דבר מבחינה חוקית. הכל עוד יכול להתהפך. פתאום אחרי צבע אדום, מתפזרים הביתה, אז לא קרה כלום. מה הוא מפרסם בשעה 11:30? שעתיים לפני שהצביעו בפועל. בשורה חשובה. שינוי התקנות שהובלתי עם צוות המשרד לביטחון לאומי, ושנדונות ממש בשעות אלה בוועדה לביטחון לאומי, בראשות בלה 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 בלה, מביאות רפורמה של ממש באפשרות לזכאות לנשק לאזרחי המדינה. הוא מציית שעתיים לפני שזה יתקבל, שיש כבר רפורמה ושהכל יתקבל ושזה. אני לא רוצה להפוך את השיחה הזו לשיחה על בן גביר, אבל אני חייב לעשות שאלת המשך. ומה אם זה לא היה עובר בסוף? הוא היה יוצא... טוב, הוא כמו כך אני מניח, אין לו תדמית מי יודע מה. אבל הוא היה יוצא ממש כמו בדיחה. אבל אתה יודע מה? דווקא בן אדם שמציית שעתיים לפני הזמן... זה הלחץ שהוא בעצם שם על פוגל, אתה רוצה להגיד? הוא רצה להגיד בזה לפוגל מה הוא מצפה ממנו? אני לא יודע למה הוא עשה את זה. יש לו לחץ על פוגל מבחינה חוקית. הוא יכול פשוט בבחירות הבאות להעיף אותו. נכון. אני חושב שהוא... להשמיץ אותו, לחשוף אותו בתור אויב האוכלוסייה. מה הבעיה? בוא נהיה הוגנים. דבר ראשון, הבן אדם
הוביל משלל סיבות את הרפורמה הכי מקיפה והכי גדולה, שנתנה הכי הרבה נשק לאזרחי המדינה עד היום. סבבה. לזכותו, אני, כן. לא באמת, אני אומר... כן, כן, לא, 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 אני אומר סבבה, אני אומר סבבה במלוא הכנות ובמלוא באמת, באמת מגיע. תמימות. עכשיו, כן. עכשיו צריך להגיד ביושר, שבן אדם שמצייץ שעתיים לפני, מכניס את עצמו ללחץ אינסופי מהתקשורת, אם בן אדם כמוני יושב שם ורואה את זה, אני יכול בעצם להפיץ לעיתונאים ולהגיד, חבר'ה, תביחו אותו, שיתגמש עוד, שיבין שכרגע, שים לב למשפט הראשון שהוא כותב, שהובלתי יחד עם צוות המשרד לביטחון לאומי. מה זה צוות המשרד לביטחון לאומי? זה פקידות. הוא אומר בעצם, חבר'ה, הפקידות, לה מגיע חלק מהקרדיט, אני מפרגן לה. נכון, גם לפוגל. אבל בן אדם כזה מביך את עצמו. אם חושפים לו את השקר, את הצ'יקן. אוקיי, וזה מה שאני עשיתי. וזה מה שאני עשיתי בזמן אמת. כן, אני ראיתי נכון, את הציוץ הזה. נכון, פניתי נכון. לכל העיתונים שאני מכיר, ופשוט אמרתי להם, חבר'ה, הבן אדם עומד להעביר את כל התקנות האלה, עד שעה 11:30 בלילה הוא לא השתכנע, הפעלתי עליו לחץ כל היום, אבל הגברתי להילוך מאוד גבוה בשעה 11:30 בלילה, אחרי שהוא הביך את עצמו. סליחה, מי לא השתכנע? אז אני אסביר. סליחה שאני מדבר מבולגן, כי פשוט, אתה יודע, דברים בוערים בי ואני כל כך... ברור, ברור, ברור. לא, בשביל זה אנחנו עושים את השיחה. זה קטרזיס גם בשבילי כל הסיפור הזה. אנחנו מגיעים, אני מגיע בשעה 9:30 בבוקר ללשכה של אחד מהחברי הכנסת שהזכרתי מקודם, לשיחה מקדימה על התקנות. מה הטיוטה ומה אנחנו רוצים להפוך אותה, מה האופטימום. זה השיחה שאני שלחתי לך באמצע הודעות מעוצבנות ואתה הגבת עליהן? כן, לא, אבל ב9:30 בבוקר, אתה יודע, שיחה על מנוחות עם חברי כנסת טוב, שבאמת אוקיי. רוצים לקדם את זה, לא עם אינטרסים כאלה ואחרים, שיחה טובה. טוב. ואנחנו מגיעים לוועדה, ואנחנו פתאום מגלים, יש לנו טיוטה ביד, של כמו כל, שוב, אנשים שלא מורגלים בעולם העסקי, לא מבינים מה זה התנהלות, ומה זה ביזיון שאין כדוגמתו. אתה מגיע לישיבה, יש סדר יום, יש טיוטה, יש חומרי הכנה, אם יש שינוי של פסיק, של שורה שהוסיפו, זה ביזיון. אם יש, כלומר, שלא הודיעו על זה 4, 5, 10 שעות מראש, זה ביזיון שורה. מה שגילינו שכל התקנות האלה שעומדות להיות מאושרות באותו יום בוועדה לביטחון פנים, הן תקנות שיהיו בתוקף לשנה אחת בלבד. אתה מבין איזה, כאילו, ביזיון זה? סליחה. אף אחד לא יקנה נשק לשנה אחת בלבד. רגע, שנייה, ובן גביר ידע את זה. אני לא יודע, אני לא רוצה להתאבד דיבה. אני, תראה, אז... כנראה, מהלך הרוח של הוועדה, ידע את זה באופן מפורש. הוא, אז בואו שנייה. משרד המשפטים, אגף נהריה. ידעו את זה. עכשיו, אני יכול לנתח את המפת אינטרסים פה, היא מאוד פשוטה וקלה. הלחץ הציבורי לאור הטווח הזה של שמחת תורה, הוא לחץ כל כך גדול, שהם כן. יודעים שאף ארגון לא יעז לבוא שם להגיע לוועדה ולדבר כנגד נשק ולהגיד זה מסוכן כן. נשק על השיש, כן. זה מסוכן כן. נשק, אנשים כן. יריבו לחנייה, פאקינג כן. 1,300 איש נרצחו כן. ונאנסו וגופותיהם בוטרו וחוללו, כן. אף כן. אחד לא יעז, וזאת שעת כושר של הימין או של הימין הליברלי או של הליברלים באופן כללי. כן. ואם רוצים למנוע את זה, אי אפשר דרך דעת קהל, דרך חברי כנסת סוררים ממפלגות אחרות מהאופוזיציה, כן. או דרך תקשורת, אי אפשר. אלא רק דרך חתרנות בירוקרטית. חתרנות בירוקרטית, כן. אנחנו מבינים שזו שעת מלחמה, בשעת מלחמה לא ראוי לחוקק דברים לטווח ארוך, בוא נעשה את זה תקנה הוראת שעה. אני רק רוצה... לא, רתחתי. לא, לא, שנייה. אני רוצה להגיד שאתה מדבר על הנקודה שמי הולך להשקיע ברישיון, באימון, בנשק, אם הוא יודע שתוך שנה במילא אין לו את זה. אבל אני רוצה להגיד נקודה אחרת. מה שמדהים שהפקידים ישבו וכתבו את זה, כשבראש שלהם בטוח יש עדיין את המחשבה על הרובים הארוכים שהוציאו מהכיתות כוננות כמעט ממש לקראת ההתקפה. והעובדה שהם כתבו את התקנה המטומטמת הזו של השנה, זה מראה שהאנשים האלה... טוב, אני לא הולך להגיד עכשיו את מה שרציתי להגיד. זה לא ראוי אולי להגיד את זה בדבר, להגיד את זה עכשיו. אני רק אגיד בזהירות שאנשים הם לא החברים של עם ישראל. אני אגיד את זה ככה.
אז אני מוכן מי שעושה דבר כזה, אחרי מה שקרה עכשיו, להשים תקנה שנראה כמו שידור חוזר של הוצאת הנשק מכיתות הכוננות, האינטרסים של עם ישראל לא עומדים בראש מעייניו. משהו אחר יש שם. טיפשות תהומית, רשעות, שחיתות, לא יודע מה, אבל לא האינטרסים שלנו. לא הרצון להגן על חיים של יהודים. או אזרחים בכלל, כן? אז אני קצת יגן עליהם וקצת יתקיף אותם. תחליט אתה מה מהדברים האלה אני עושה יותר. לא, אתה תגיד אני מגן ומתקיף, אתה תגיד לי מה זה מה. טוב, אוקיי, נו. האנשים האלה, לפי דעתי, ביטחון ישראל יקר להם. באמת, אני חושב שזה משהו שאף אחד מהם לא שונא ישראל. אף אחד מהם, אני לא חושב, רוצה לראות בגופות של יהודים מבוטרים במסיבת טבע. אבל? לא, שנייה. הדרך להגיע לשם היא על ידי קולקטיביזם. זאת אומרת, למדינה יש חובה להגן על אזרחיה, המדינה אמורה לדאוג לביטחון. עצם זה שאני ואתה לא מאמינים בזה שהמדינה היא כזאת, היא כזה גוף כל יכול ונאור ומוצלח ושמתפקד בצורה יעילה, ובעיניהם מילות כפירה שראוי שאנחנו נשלם עליהן ושאנחנו נענש בגינן, שאנחנו לא מאמינים במדינה. ונשק בידי אזרחים זה לא רק הרע במיעוטו בעיניהם, זה ממש משהו שהוא בעייתי, כי זה לא בידי המדינה. המדינה לא שולטת על זה, לא שולטת על שיקול דעת, היא לא מציבה ילדים בני 18 עם שיקול דעת והבניה חברתית מאוד מאוד גדולות מול המחבל, ואפשר להגיד לה, חייל, עכשיו תיסוג, עכשיו תשלם את המחיר בלחטוף אבן לקסדה, והם לא, הם אומרים כן יש זכות להגנה עצמית, אבל זכות להגנה עצמית קולקטיבית. של הלאום או המדינה, הגוף התאגיד הענק הזה, הוא מגן על האזרחים ולא אתה מגן על עצמך. אנחנו לא היינו רוצים לראות אותך עם אקדח. והעובדה שבמציאות הדבר הזה הוכיח את עצמו פעם אחר פעם אחר פעם אחר פעם כשטות, לא מציק להם. לא... תשמע, זה חלק כל כך גדול מהעני שלהם. מהעני שלהם. זאת אומרת, ציבור... שוב, לא כל החילונים כאלה. תשמע, סליחה שאני קוטע אותך... אבל יש חילונים שבשביל המדינה זה אלוהים. כן, סליחה שאני קוטע אותך פעם אחר פעם, אבל זה פשוט כל כך קלאסי, שאיך 75 שנה אחרי ייסוד המדינה על ידי מפאי, אנחנו משלמים על זה כל כך ביוקר. כל כך ביוקר. זה הרי רוח מפאי. ולא לומדים את המחיר. רוח הקומוניזם, הסוציאליזם, הקולקטיביזם, התכנון המרכזי, מה שלא תרצה. וזה כל כך מדהים ש... מה, 54 שנים, אחרי שכביכול הגיע הימין, כאילו בדי.אן.איי של המדינה, שום דבר לא השתנה. אותה המדינה הסוציאליסטית, קולקטיביסטית, שבזה לאינדיבידואל ומקדשת את הקולקטיב הפשיסטי-קומוניסטי. לא חשוב איך תקרא לו. שנייה, בוא נתקדם, כי אנחנו מדברים על זה יותר מדי זמן כבר, ואני מדכא את עצמי. אז בוא תגיד לי, אתה איך הצלת אותנו? הבנתי איך פוליטיקה עובדת. זאת אומרת, הבנתי שלחץ על פוגל לא יעזור. לחץ על עמית הלוי ושמחה רוטמן, הם כבר איתי, הם יכולים ללחוץ אותי ולהגיד לי, תמיר, אתה לא מספיק בעד רישוי נשק. לחץ על הפקידים, הם לא השתכנעו, אף אחד לא יכול לשכנע את הפקידים. מה אכפת מהפקידים ממך? מה, תהפוך אותם לליברל תוך שעה? בדיוק, נכון, הם בתפיסה... האנשים האלה כבר ימותו טמבלים, זה לא משנה, טוב, נו, הלאה. וזהו, אז בן גביר, ופשוט הפעלתי את כל עיתוני הימין שאני מכיר ומקושר אליהם, בפי הלחץ, פשוט הבהלתי אותם, אמרתם, תקשיבו, עומדים להעביר פה הוראת שעה, גם יתנו נשק למיליון אנשים, מי יקנה נשק ב-3,000-4,000 שקל לשנה, שעד שהוא יקבל בכלל את התור לרכוש את הנשק בפועל, זה לא מחר, זה לא עוד חודש, זה עוד, לדעת המשרד לביטחון פנים, זה עוד חצי שנה לפחות. מי יקנה נשק לחצי שנה ב-3,000-4,000 שקל, כשאני מקווה שהלחימה... רגע, סליחה, מה חצי שנה? התורים עומדים להיות חצי שנה. לקניית אקדחים או לקבלת הרישיון? לקבלת הרישיון. אז כמובן אני עברתי לפרויקט הבא, שזה קיצור הזמן של התורים. היום שלחתי מכתב רשמי לחבר הכנסת אריאל קלנר, כדי לקדם מול צהל כמה דברים. אני פועל באמת... תראה, אי אפשר לשמוע את זה, אי אפשר לשמוע את כל זה... טוב, אני לא רוצה להגיד יותר דברים רעים על בן גביר, בוא. בסדר, אז הצלחת ללחוץ, פה,
ועכשיו אנחנו במצב של, אוקיי, חצי שנה אתה אומר עלול להיות, עד שמקבלים רישיון, בהנחה שבכלל יש אקדחים במלאי. לא, לא, לא. אצל החנויות. נו, כקפיטליסט, ככה אתה אומר. אתה יודע שהם לא יכולים לייבא כמה שהם רוצים. הם יכולים, אז יכולים לייבא. אה, באמת? כן, כן, היום ראיתי קבוצת רכישה שכבר התארגנה, ודיברתי עם חבר טוב שלי שהוא יבואן מזון מאוד גדול, ושאלתי אותו איך מייבאים אקדחים וכל מיני דברים בסגנון הזה. אם אין טיסות לישראל, אז הוא אמר, לא, יש טיסות, מה פתאום, יש טיסות, וזה מקסימום אפשר להטיס דרך קפריסין ולהביא את זה באונייה. יש דרכים להביא נשקים לארץ, הכל בסדר, קבוצות רכישה מתארגנות, והמטווחים רוצים לגזור קופון. אל תדאג, המחירים עולים. אוקיי, אז כל האבנים שצריך בשביל שחלק יותר גדול, הרבה יותר גדול מאוכלוסייה יוכל להתחמש, הכל נמצא, חוץ מהמשרד של בן גביר, שהוא עכשיו הצרה הגדולה שלנו. המשרד של בן גביר. המשרד, ובן גביר כמובן רוצה לעבוד בתיאום איתם, או להגיע להסכמות איתם. שוב, למה? אומר, מה אכפת לו? מה יש לו מהם? כי אז הם לא יקדמו כלום. אם יעבירו את זה על הראש שלהם, בלי שהם מבינים שבן גביר נכפה עליו, אלא אם בן גביר יגיד, לא, זאת האידיאולוגיה שלי. אתם עכשיו פקידים, תיישמו את המדיניות. שלום, מה אתם בכלל... מי שואל אתכם? מי שואל אתכם? אז הם פשוט, אתה יודע, אתה תגיש בקשה, והם יגידו לך, החתימה לא ברורה. ואצלו, זה לא זה, הייתה תקלה במחשב. הייתנו הוראה גורפת, חבר'ה. לא יכול שנחלק פה עכשיו נשקים כמו בננות, וזה פשוט עלול לפגוע באידיאולוגיה הקולקטיביסטית שלנו. בקיצור, נמצאו דרך לטרפד את זה. ומשרד המשפטים היה איתם. עם המשרד. יש איזה משרד בממשלה או במדינת ישראל שהוא לא מחלה? שהוא רוצה לעבוד, אתה מתכוון עבור הציבור ללא לאות, כמו שאני, אתה יודע... אני מקבל טוב, שיחות, אני יודע מה התשובה, אני יודע מה התשובה, בסדר. אני מקבל אני שיחות עד חצות בשביל לעזור אנשים לקבל רישיון נשק. אני יודע שאני מיוחד בקטע הזה, אבל שוב, אין אפילו טלפון של פקידי ממשלה, אתה יודע שאתה יכול להתקשר, זה הכל מייל ארגוני, זה, אין לך בכלל דרך להגיע אליהם. אוי, זה כל כך מייאש, טוב, אבל בוא, בסוף הצלחנו, אוקיי. אני חייב לומר. בסוף... אוקיי, בוא, אז בוא עכשיו אני מציע... אוקיי, אז אני מציע. יש עוד שני דברים גדולים, שני חלקים שאני רוצה לדבר בשיחה הזו. חלק ראשון זה מה בעצם התקנות החדשות, וחלק שני אני רוצה לדבר בכלל על הטיעונים בעד ונגד נשק. אז איפה אתה רוצה להתחיל? במה עם התקנות החדשות? או למה בכלל, מה הקטע עם נשק בעד ונגד? בוא נדבר על התקנות החדשות. נראה לי זה מסקרן הרבה מאוד אנשים שרוצים לדעת. יאללה. אז דבר ראשון, יש בטלגרם שאלה למשמעות את כל התקנות החדשות בצורה מסודרת. טוב. אני אנסה לא להשוות כל הזמן למצב הקיים, מצב קיים, אלא אני אגיד, למי מגיע נשק כרגע במדינת ישראל? אז התשובה היא כזאת. גיל 21 למי שסיים צבא, וגיל 27 למי שלא סיים צבא. זה בעיקרון. עכשיו בוא נדייק את זה. גיל 21 למי שסיים לפחות שנה אחת של שירות לאומי או שירות צבאי. אוקיי? זה לא סיום שירות של 3 שנים, אלא מספיק שסיימת שנה אחת. שזה חידוש, ממש מילה אחרונה. שזה עוזר באמת לכל מיני נשים נשואות, שאתה יודע, בנות 22, והן גרות ביהודה ושומרון, והן נוסעות עם התינוק שלהם או עם 3 ילדים מהגן ביישוב אחד ליישוב אחר, למכולת, כי אין מכולת בכל יישוב, ותוקפים אותם באבנים, ואין להם אפילו יכולת לראות מהחלון באוויר כדי שלא יתקיפו אותם. או פתאום מכונית חוסמת את הדרך, והיא לא יכולה להשיב באש, שזה בוא. פשוט סכנת נפשות. אז בעקבות, האמת, אני דיברתי עם בן גביר כבר לפני 3 חודשים, ואני הצבעתי על הבעיה הזאת. זה. ובעקבות זה נכנס לטיוטה. זאת אומרת, לא היינו צריכים להילחם מול משרדים ממשלתיים בשביל זה. אז זה דבר ראשון. שנה אחת ולא 2 של שירות לאומי. ויישוב זכאי. זאת אומרת, יישובים זכאים זה כל יישוב שהמשטרה מגדירה בתור יישוב זכאי, ובדרך כלל יישובים, בוא נהיה לא פוליטיקלי קורקט, יהודים, באזורים שבהם יש ערבים. זה פחות או יותר ההגדרה של יישוב זכאי. אז יש לנו את באר שבע, ויש לנו את... ירושלים, חלק מהשכונות, ויש לנו את ראש העין, חלק מהשכונות, השכונות שעוברות את הקו הירוק. מכבים מבשרת. ראות, מבשרת, אבל שוב, הדברים האלה יכולים להשתנות ככה. זאת אומרת, השבוע נכנסו, אני חושב, מאות יישובים להיות יישובים שמישוב זכאי. פה אני חייב להגיד שכמו שהדברים נראים במדינת ישראל, עם הזמן אני חושב שיותר ויותר יישובים ייכנסו למעגל הזה. נכון? לא ירדו. אבל הכל חסוי, אין רשימה מסודרת. למה? רשימה שאני אומר,
כי אז יראו שיש אפליה נגד ערבים, ואיך אתה יכול להפלות נגד ערבים ולא לתת להם נשק. אוקיי, בסדר. אוקיי, הלאה. תקנות חדשות. התקנות הקיימות, אם ככה, מה הן? אז דיברת על יישובים זכאים, מה הלאה? אז דיברנו על יישובים זכאים, חוץ מזה יש לנו בוגרי שירות צבאי, אז בוגרי שירות צבאי אנחנו מדברים על סגן ומעלה, כלומר קצינים סגן ומעלה, אנחנו מדברים על... רובעי שלוש. שנייה, לא, רובעי שלוש זה פרופגנדה ויחסי ציבור של בן גביר, תתעלמו מזה לגמרי. אנחנו מדברים על רסר ומעלה, זאת אומרת קבע, אבל ללא דרגות קצונה, ואנחנו מדברים על תעודת לוחם. תעודת לוחם זה לא רובעי 03. זאת אומרת, יש הרבה אנשים עם תעודת לוחם, ויכולים להיות חיל קשר, תומכי לחימה, כל מי שקיבל תעודת לוחם. פשוט מאוד. כל מי שיש לו תעודת לוחם יודע שהוא קיבל תעודת לוחם. אבל מה יעשו אנשים שמילואימניקים ותיקים כמוך? No. הם בסוג של בעיה במרכאות כפולות, אבל זה לא באמת בעיה, זה משהו שיפטר מבחינה בירוקרטית. זאת אומרת, בשנת 99 התחילו לחלק תעודות לוחם. אתה לא קיבלת תעודת לוחם. נכון. אני כן, אני יליד 87. זהו, אז יקחו את המקבילה לתעודת לוחם של פעם, ואתה גם תקבל. אתה תקבל בוודאות תעודת, אתה תקבל בוודאות נשק על סמך תעודת לוחם במרכאות כפולות. זהו, זה לגבי זה, זה בוגרי כוחות הביטחון, וחוץ מזה יש לנו מתנדבי משטרה, החל מ-day one, אם סיימת שירות צבאי, ואם אני זוכר נכון, החל מ-3 שנים של התנדבות, אם לא סיימת שירות צבאי, מתנדבי איחוד ההצלה, מתנדבי מגן דוד אדום, חקלאים, וכל מיני קבוצות התבקריות. אז מי ששירת שירות צבאי מלא, ומתנדב עכשיו למשטרה, שזה נניח יום בחודש או משהו בסגנון, תלוי, כן? זה תלוי בכל מקום, וזה גם לא קורה עדיין בכל עיר בארץ, או אפילו לא ברובן, אבל עקרונית, הכוונה היא שמי שעשה שירות צבאי מלא, ומתחיל להתנדב למשטרה, מיד מקבל נשק בעצם. חוץ מזה, יש לנו עוד שני דברים ביישוב זכאי, זה עיסוק ביישוב זכאי, שזה יכול להיות או לימודים, או עבודה, או להיות עצמאי. זאת אומרת, אם אני עצמאי ואני מספק שירות ביישוב זכאי, אז אני מצרף כמה שיותר קבלות, ואני בעצם זכאי לנשק. אם אני לומד... אתה מראה שאתה מבלה שם הרבה זמן, ולכן אתה... זה הקטע, נכון? בדיוק, אבל זה לא... מה זה הקבלות? זה מראה שאתה מבלה שם הרבה זמן. אבל נגיד שיש לי... מה זה לבלה? נוכח שם הרבה זמן. אבל נגיד ש... יש לי סבתא באיזשהו מקום, סבתא סיעודית, ואני דואג לה 3 פעמים בשבוע, 10 שעות כל פעם. אז זה לא, זה לא מקנה. זה לא מקנה. היא לא נותנת לך קבלה. נכון, אז אם סבתא תיתן קבלה. זהו, אז הייתי זכאי, אבל היא לא נותנת קבלה לסבתא. מה לעשות? הבנתי, בסדר. אוקיי. כן, זה מדכא, נכון? כאילו... מה, שסבתא לא נותנת קבלה? לא, למה לא נתנו לכל בוגר רובעי 02? למה לא נתנו לכל בן אדם שאין לו תיק פלילי והוא... שוב, הוא לא ערבי. אין פיגועי טרור יהודי, אני אולי צריך לדבר על זה, אבל התופעת הטרור היהודי היא לא תופעה קיימת ברמה סוציולוגית. אין. האחרון שהורשע על טרור יהודי זה בן אוליאל, ולפניו זה ברוך גולדשטיין, או אולי יש לנו עוד איזה 3-4 אנשים, שיש, אתה יודע, יש יותר אנשים ש... לא יודע, מתים בתאונות מטוס מאשר טרור יהודי, הרבה יותר. אז אולי, אתה יודע מה, זה אולי דרך טובה לעבור לנושא הבא שרציתי לדבר עליו, שזה בכלל הטיעונים בעד ונגד נשק. זה זמן טוב לעבור? זמן טוב, חוץ מזה יש עוד הרבה קריטריונים, אתה יודע, איזוטריים של חקלאי וקבאי ומוביל חומרי נפץ וכל מיני, אתה יודע, 3-4 אנשים בכל העולם הזה. שאולי מגיע להם נשק, אז אני לא אדבר עליהם. כן, הם זכאים. כל האנשים שאמרתי עכשיו זכאים לנשק. נו, שוין. שוין. בוא נעבור לקטע של הטיעונים נגד נשק. אני חושב שיש 3 טיעונים ראשיים, נדמה לי. הטיעון האחד זה הטיעון שאתה הזכרת אותו כבר, שזה תפקידה של המדינה ולא תפקידם של אנשים להגל על עצמם. וזה ויכוח שהוא בחלקו אידיאולוגי, ולאנשים שחושבים ככה אין לי כל כך מה להגיד להם. תפיסת עולמם כל כך זרה לי שאין לי איתם שום שיח ושיג לצערי. ומעבר לזה כמובן שבמציאות אני חושב מי שחושב את זה הוא... האידיאולוגיה השתלטה לו על ההיגיון. כי א', כמו שראינו אין משטרה וצבא כשצריך.
אבל גם בסתם, במפגע בודד ברחוב דיזנגוף אין משטרה. כי אין משטרה, השוטרים לא נמצאים בכל חור, וכשקורה משהו אין אף אחד, אתה לבד. אז זה הקיצר, זה הטיעון הראשון, הקטע הקולקטיביסטי. הטיעון השני זה כמובן טיעון האלימות של אנשים שאירו אחד בשני בריב על מקום חנייה. ופה אני חושב שהטיעון העיקרי נגד הדבר הזה זה שמדינת ישראל קיימת כבר 75 שנה. כל שנה יש כאן משהו כמו 50 אלף או 100 אלף צעירים בני 18 עד 21 שמסתובבים עם נשק אוטומטי, שכמוהו גם אסור בארצות הברית, ולפחות עד לפני כמה שנים כולם גם היו יוצאים לחופשות בסופשים, לנופשים, לרגילות, כולם מסתובבים עם הנשקים שלהם בכל מקום, כולל חוף הים וכו' וכו'. כמה מקרים בתולדות מדינת ישראל, שלא לדבר על מילואים ניקים, שיש להם כבר משפחות והחיים כבר הפכו אותם אולי את חלקם למרירים ו-whatever, וגם הם בכמויות עצומות של עשרות אלפים או יותר מזה, כל שנה, כבר 70 שנה, הולכים למילואים וחוזרים עם הנשק שלהם מהמילואים, ואחרי זה מחזירים אותו. כמה פעמים במדינת ישראל מישהו ירה במישהו בריב על חנייה? עם נשק פרטי ולא עם נשק ארגוני, שוב, כן, כן, לא, תכף אני אגיע לזה. תכף אני אגיע לזה. עם נשק פרטי, כמה? אחד? שתיים? אפס? אני זוכר אחד מלפני משהו כמו 3 שנים. כן, במגזר היהודי. במגזר היהודי התופעה של רצח זהו, לא קיימת. זהו, פה יהודים שם פשוט לא יורים אחד בשני. אני רגע אגיד את זה, תראה, כשאתה ואני אומרים את זה, זה מתקבל בצורה מאוד מאוד ספקנית. אבל כשבא פרופסור מאוניברסיטת חיפה, האוניברסיטה הכי פרוגרסיבית בישראל, והיא פרופסור לסוציולוגיה, ריבונו של עולם ולקרימינולוגיה, והיא אומרת לא. את זה, במגזר היהודי נתוני הרצח הם הנמוכים בעולם המערבי. אין עוד נתונים כל כך נמוכים של רצח. והיא אומרת, ועם אקדח עוד פחות, ועם אקדח פרטי אין על מה לדבר, זו תופעה שלא קיימת. ואף בכלל זה מסוכן, ואף זו תופעה לא קיימת במדינה שבה 100,000 צעירים פוחזים מגיל 18 עד 21, מסתובבים עם נשק אוטומטי, והם חיים חיים לחוצים. גם הסדירים וגם המילואימניקים, אבל גם הסדירים. וזה פשוט לא קיים. עזוב כאילו שאין באופן כללי אלימות רצינית בין יהודים, אבל בוא, יש לך כאן ניסיון חברתי של 70 שנה. יהודים לא מרססים אחד את השני עם נשק אוטומטי. אז אוקיי, אז בואו נעבור. הטיעון הראשון היה הקטע של הקולקטיביזם, קטע אידיאולוגי, whatever. אני הסברתי השני את זה קודם. שהם כן. כן רוצים הגנה עצמית, אבל הגנה עצמית שמתקבלת על ידי מקבל החלטות קולקטיבי עבור כולם. מילא, זה משגע אותי שמישהו בכלל חושב בצורה הזו אחרי מה שקרה לא רק לפני 10 ימים, אלא מה שקרה בכמעט כל פיגוע בארץ. לא חשוב. עברנו על זה. דיברנו על הקטע של האלימות שבארץ איכשהו לא קיים. הקטע של הנשים, כי אני חושב שהקטע של האלימות נגד נשים או גברים שיקחו את הנשק שלהם וירצחו את הנשים שלהם, זה משהו שהוא מדברים עליו כאילו זה הבעיה מספר אחד במדינת ישראל. אז יש לי כאן איזו טבלה שאני אני, אני אראה אותה כשאני אוציא את הסרטון הזה לפודקאסט, ליוטיוב וכו' וכו', אבל השקופית הזו, הנתונים האלה מראים כמה נשים נרצחו על ידי, כמה נשים נרצחו במדינת ישראל מהשנים 2000 עד 2016. מספר אחד ברשימה בהפרש, כאילו מספר תלת ספרתי, משהו כמו 150 נשים, 149 ליתר דיוק, דקירות. אני מניח שאף אחד לא חושב שנתחיל להוציא רישיון על סכין אקדח. הגורם השני לרצח של נשים, נשק בלתי חוקי. מה זה נשק בלתי חוקי? מחבלים כמובן. זה המקור השני במדינת ישראל לרצח נשים. מחבלים שמשתמשים בנשק הלא חוקי שלהם מן הסתם, כי למחבלים אין נשק חוקי לרצוח נשים. אז אמרתי, 1 דקירות, 2 מחבלים, 3 חניקה, 4 מהלומות, 5 לא ידוע, לא מוגדר, 6 נשק ארגוני. תסביר לכולם רק מה זה נשק ארגוני.
נשק של המאבטח הרוסי שעומד בפתח של הבית ספר. כן, בדיוק. מאבטחים. ומספר 7, נשק חוקי. אבל אני רק רוצה להסביר את המספרים. אם מספר 1 דקירות זה 123 נשים, נשק חוקי זה 8. וזה בשנים 2000 עד 2013, זה לא 8 כל שנה. מהשנים 2000 עד 2013, 14 שנה, 8 נשים נרצחו על ידי נשק חוקי. ב-2014, 0, 15, 0, 16, 2016, 2. זהו. בכל השנים, 2000 עד 2016, כלומר 17 שנים, נרצחו 10 נשים בנשק חוקי. עכשיו, וזה בהשוואה ל-150 בדקירות, יותר מ-50 על ידי מחבלים, בכל השנים האלה, כן, 45 בחניקות וכו'. עכשיו, מישהו יכול לשמוע את זה ולהגיד, מה? אפילו 10 זה יותר מדי, אפילו 1 זה יותר מדי, אז בשום אופן לא נשק. וזה אוטופיה, כמובן ראייה מאוד מאוד, אני מנסה להשתמש במילה עדינה, תמימה. ואני אנסה להסביר למה. כי הקטע הוא שבחיים הכל יש איזון בין טוב ורע, כן? אנחנו לא חיים בגן עדן ולמזלנו עדיין גם לא בגיהנום. אז יש איזון ויש שני צדדים לכל דבר. למשל, כל שנה נהרגים 30 אנשים בתאונות באתרי בנייה. עוד 30 אנשים נהרגים כל שנה במדינת ישראל בתאונות במפעלי ייצור. תן לי להמשיך אותך. תן לי להמשיך מה זה? תן לי להמשיך אותך. אז אם אפילו בן אדם אחד מת בתאונות דרכים, אז אחד זה יותר מדי. צריך להפסיק לנסוע. או, בדיוק. או גם, אגב, מישהו עלול להגיד לנו, רגע, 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 אבל חייבים לבנות. חייבים לייצר, חייבים לנסוע במכונית, למרות שזה לא נכון, אפשר אוטובוסים. חייבים. מה עם אנשים שנהרגים בתאונות מטוס כי הם טסו לחופשה באיסטנבול, או אני אקח מקום אחר, מונקו או לונדון? מה עם אנשים שמתים בבריכה ובים כל שנה, כולל ילדים? מה עם אנשים שמתים בתאונות כשהם בדאונים האלה, פייפרים, אני יודע מה זה נקרא? עכשיו, למה אנחנו לא אוסרים על כל הפעולות האלה, למרות שאנשים מתים מהם כל שנה? כי יש ערך לבנייה, יש ערך לייצור, יש ערך לחופשות, יש ערך להנאה, יש ערך לחירות. אז אנחנו עושים איזון. מצד אחד, אנשים עלולים למות, זה העולם שלנו לצערנו, אנחנו לא חיים בגן עדן. מצד שני, אנשים צריכים לחיות וליהנות ולצאת לחופשות. אז גם בנשק חוקי יש איזון. מצד אחד, יש תאונות נשק, יש אנשים שמתאבדים, יש רצח של נשים, ויש גם הגנה עצמית. אז האיזון של ההגנה העצמית זה לא להגיד, אוקיי, אין נשק חוקי. האיזון של ההגנה העצמית זה להגיד, אוקיי, בוא נוודא שאין לכם עבר של עבירות אלימות. בוא נוודא שאתם בריאים בצורה מינימלית. בוא נוודא שעברתם הכשרה כדי שאם כן קורה משהו, הסיכויים שתצליחו לא לפגוע בחפים מפשע, הוא יעלה. זה האיזון. האיזון זה לא להגיד לא. מי שאומר לא, לא מחפש איזון. מי שאומר לא, הוא סוג של קומוניסט פשיסט שפשוט לא רוצה שאנשים יוכלו להגן על עצמם לדעתי. כי הרעיון של לאסור על נשק חוקי, זה שאפילו אישה אחת לא תרצח לידי נשק חוקי, הוא פסיכי. זה כמו להגיד, בוא נאסור על ניסויים באופן כללי, כי יש גברים שמתאבדים אחרי שאנשים גונבים להם את הילדים ואת הכסף ומעלילים שהם התקיפו מינית את הילדים. אז בואו נבטל על ניסויים כדי שהגברים לא יתאבדו. עכשיו, נקודה נוספת שאני רוצה לדבר על כל הקטע של נשק, זה שמדברים, אנשים כל הזמן מדברים על ארצות הברית, כן? מה, אתה רוצה שנהיה כמו בארצות הברית, שכולם יהרגו אחד את השני, וירי בבתי ספר, וכל הדברים האלה. אז לדבר הזה אני רק רוצה להגיד שאני רואה מולי טבלה של שיעור הרציחות ל-100 אלף תושבים. המדינה עם הכי פחות שיעור רציחות בעולם, מונקו, לא חשוב. המדינה מספר 8 בעולם עם הכי פחות רציחות, צ'כיה. במקום בערך 10... וצ'כיה היא מדינה כן. שגם שותים בה המון, אני חושב שאתה מדינה ששותים בה הכי הרבה באירופה, זאת אומרת, יש שם... שותים, מתמסטלים, לכולם יש שם נשק, אבל יש שם את שורי הרצח כמעט הכי נמוכים בעולם, ומספר 10 בערך, מספר 10 או 11 זה שוויץ. בשוויץ ובצ'כיה, שתי המדינות עם הכי הרבה נשק באירופה, או בעולם בכלל חוץ מארצות הברית, יש פחות שיעורי רציחות
קוריאה, נורווגיה, ספרד, אינדונזיה, לוקסמבורג, אוסטרליה, הודו, הודו, הולנד, פולין, אוסטריה, דנמרק, גרמניה, בכל המדינות האלה שבהם אסור להחזיק נשק, חוץ מהפושעים כמובן, שרק שם יש נשק לפושעים, יש שיעור רציחות יותר גבוה משתי המדינות עם הכי הרבה נשק באירופה ובכל העולם המערבי, צ'כיה ושוויץ, וכו', יוון, סלובקיה, שוודיה, בלגיה, אנגליה, שבאנגליה אגב מאז שאסרו על נשק, הרציחות מתקירות כמובן עלו מעל הגג, וארצות הברית יש בשיעור רציחות גבוה של 6.8. אז בוא נדבר טיפה על ארצות הברית, עוד שנייה אני אסתם את הפה ואני אתן לך לדבר. בארצות הברית צריך לזכור שבערך 56, כמעט כל הרציחות בארצות הברית, כמעט כולן, מרוכזות במרכזי ערים כמו לוס אנג'לס וניו יורק, וכמעט אף אחד, מהם לא מתבצע עם נשק חוקי. הפרות הירי בנשק חוקי בארצות הברית הוא בשיעור של 1 חלקי 12 מהפרות הירי על ידי שוטרים. מי שמחזיק בארצות הברית נשק חוקי אלה אזרחים שומרי חוק, שהייתי מת שכמה מהם יהיו בדרום ואולי הם היו גורמים לזה שימותו קצת פחות, ירצחו קצת פחות יהודים. כלומר גם האלימות בארצות הברית ככל שהיא מתייחסת לנשק חוקי זה פיקציה. יותר מזה, מאז שנת 2000 לא היה מקרה ירי המוני אחד בבית ספר בארצות הברית שהצוות בו היה חמוש. עוד פעם, אני אגיד את המשפט הזה. מאז שנת 2000, או כמעט 2002, או 2000, whatever, לא זוכר בדיוק, אבל כבר הרבה מאוד שנים לא היה אפילו מקרה ירי אחד המוני בבית ספר אמריקאי שבו הצוות היה חמוש. למה? כי אלה שיורים לא רוצים שיהרגו אותם לפני שהם יורים. שזה אולי קצת מובן מאליו ואולי לא. אבל מה שאני רוצה להגיד שרוב הטיעונים או כל הטיעונים נגד החזקת נשק, כל עוד עושים את זה נכון, בלי עבר אלימות, קורס בסיסי, פאפאפא, הם טיעונים מאוד חלשים שנובעים אני חושב או מהכרת המציאות או מרשעות או מאידיאולוגיה מרושעת. עכשיו אני סותן את הפה ועכשיו אתה יכול לדבר. תראה, הטיעון שמופיע בתיקון השני בחוקה האמריקאית הוא טיעון קצת שונה מהטיעון שדיברנו עליו. בוא ונגיד עליו כמה מילים, כי הוא וואלה הוא חשוב. צודק, נכון. זאת אומרת, מה אומרת החוקה האמריקאית? אני אקריא את זה בעברית, אולי יש לי את זה רגע פה באנגלית, אבל טוב, לא, אני אקריא את זה בעברית. עברית. מאחר שמיליציה ערוכה היטב נחוצה לביטחונה של מדינה חופשית, אין להגביל זכותם של בן אדם להחזיק נשק ולסתו. אני רגע אפרק את המשפט הזה לחלקים שלו. אוקיי, אז צריך, המטרה או האינטרס הוא שתהיה מיליציה שהיא ערוכה היטב, לא סתם מיליציה של אקדוחנים כאלה מערב פרוע, אלא מאחר שצבא עצמאי נחוץ לביטחון של מדינה חופשית. עכשיו, זה לא ברור כאילו לגמרי מהקריאה המילולית היחפה של הטקסט הזה, האם מדובר על מאחר שמדינת ישראל צריכה צבא, או מאחר שמדינת ישראל צריכה כנופיות, סוג של כנופיות, אבל כנופיות שומרות חוק. כן. כדי כשיצטרכו אותם לזמן מלחמה כצבא מילואים, אז הם צריכים שיהיה להם נשק פרטי בבית כדי לצאת אליו למילואים, כי הרי לא היה מחסנים. ב-1789 כשהחוקה חוקקה. לא היו ימחים. לא היו ימחים. כל אחד היה לו את הנשק שלו, כמו בצבא הרומי. כל אחד הגיע עם הציוד שלו למלחמה. ולא אמרת... כמו בשוויץ עד היום, או לפחות חלקית. הרי חיילי המילואים בשוויץ פשוט מחזיקים את הנשק שלהם בבית. נשק, לא אקדח. כן. אוקיי, אז תכף אני אגיד על זה עוד משהו, כן, על האקדח, עכשיו אני נזכר שרציתי לדבר על זה. אבל בשוויץ הם מחזיקים את הרובים האוטומטיים שלהם. ה-M16 בסגנון השוויצר, אני לא יודע מה זה. סליחה, רצית להגיד עוד משהו. אז זהו, אז מאחר שמיליציה ערוכה היטב, זקוקה, סליחה, נחוצה לביטחונה של מדינה חופשית, זאת אומרת, כל מדינה צריכה מיליציה כזאת, שתתארגן באופן ספונטני מקרב האנשים. אני אומר, למה אני מוסיף את המילות קישור האלה? כי זה הפרשנות האורגינליסטית של התיקון השני לחוקה האמריקאית. כלומר, על זה הם התכוונו כשהם חוקקו את זה. לא היה standing army, לא היה צבא קבע או צבא סדיר. היה צבא שאורגן לצורך מלחמה ספציפית. אין להגביל זכותם של בני אדם להחזיק נשק ולסתות. זאת אומרת, לבני אדם מותר להחזיק נשק
בשביל הסיבה שהם צריכים יום אחד לצאת למלחמה עבור המדינה ועבור עבור הביטחון הקולקטיבי שלהם. זאת פרשנות אחת. אבל פרשנות אחרת אומרת, לא, המדינה הפדרלית, שוב, זה התיקון השני לחוקה הפדרלית, אנחנו מבלבלים בין פדרלי לבין מדינת ניו יורק, מדינת וויסקונסין, מדינת קולורדו ומדינת מסצ'וסטס. כן. פחדו שהשלטון הפדרלי יתנכל למדינות. אז אם למדינות יש צבא משלהם, או לכל עיר יש צבא משלה, שאם בוגדים בה, היא אומרת, אנחנו מסרבים פקודה ועכשיו בואו תתקפו אותנו. אי אפשר לבוא ולשלוח את הניידת ולכפות עלינו משהו. אנחנו נעמוד על רצוננו, אז לכן יש לנו זכות לנשק. זאת אומרת, אומרים לממשל הפדרלי, ממשל הפדרלי אסור לך להגביל. לא שיש זכות והממשל צריך לספק את הזכות, לא. לאנשים יש זכות ולכן אסור להתערב להם. לאנשים יש זכות שיהיה להם אפשרות להגנה עצמית. וגם להתארגן כמיליציות, כפלנגות להגנה עצמית. לא רק לבד. והזכות של התיקון השני היא זכות כל כך מרחיבה, שקשה בכלל לדמיין כמה היא מרחיבה. בימינו אנחנו לא מדמיינים שיש לאנשים זכות ליצור כנופיות חמושות. אבל זה כנופיות חמושות כנגד שלטון טוטליטרי של המדינה. בעצם של המדינה שאנחנו פוחדים שתאיים עלינו ותגזול את חירותנו. והמילים שבעצם מראות את זה, שזה מדובר פה על מדינה גדולה שתגזול את חירותנו, זה המדינה, זה המילים, מדינה חופשית. מאחר שמילית ארוחה היטב, נחוצה לביטחונה של מדינה חופשית. אם אנחנו רוצים מדינה חופשית, צריך אזרחים חמושים. יש כמובן את הציטוט הידוע מאוד של הגנרל היפני ממלחמת העולם השנייה, יאמאמוטו, אם אני לא טועה. כן, הוא נהרג. שאמר שזה מאוד מאוד בעייתי לפלוש יבשתית לארצות הברית, מאחורי כל גבעול דשא מסתתר לך מישהו עם נשק. והדבר הזה... מצמרר, לאור מה שהיה... מצמרר, לאור מה שקרה כאן, הדבר הזה הוא ממש מצמרר. כי הוא יכול היה להגיד, בהקשר שלנו, הדבר הכי טוב לעשות זה לפלוש למדינת ישראל, כי במדינת ישראל, מקום מפלטו של העם היהודי אחרי השואה, ליהודים אין נשק, כי המנהיגים היהודים שלהם החליטו שלא מגיע להם את הזכות להגן על עצמם. שזה מדהים, אתה באמת צריך לחשוב על הקטע הזה, מה אנחנו בעצם עושים במדינת ישראל? למה אנחנו פה? איך הגענו לפה? הגענו לפה, לפחות המדינה קמה, לפחות חלק עיקרי מהסיבות לקיומה של מדינת ישראל, אולי החלק העיקרי, זה בגלל שהיהודים צריכים מקום להסתתר בו, כי הנה קרה השואה, פוגרום לאורך ההיסטוריה וכו'. ואז הגענו למדינת ישראל, והמנהיגים היהודים שלנו, לא המנהיגים המוסלמים שלנו, הנוצרים שלנו, המנהיגים היהודים של מדינת ישראל שבעצמם כמה פעמים בשנה מבלבלים את המוח על זכר השואה, פאפאפא וכל השטויות האלה, הם אלה אקטיבית שדואגים, אקטיבית הם דואגים שלא יהיה לנו נשק. וזה כולל את ביבי וגנץ ולפיד וכל האנשים האלה שנמצאים בשלטון כבר אני לא יודע כמה שנים. כל העלק פטריוטים הגדולים האלה נראה שהם עושים את כל מה שהם יכולים כדי שאנחנו לא נוכל להגן על עצמנו. וזה לדעתי הבושה הגדולה ביותר של עם ישראל מאז היסודה של מדינת ישראל. זה הבושה הכי גדולה שלנו, הכי גדולה. אני אגיד משהו יותר חריף. שאני אמרתי גם בוועדה, ואתה יודע, כולם אחריו שתקו לאיזה 10 שניות ככה כדי להירגע מהדברים. אני מקווה שגם אתם תתרגשו באותה מידה ושזה יהיה באותו להט. אם למשפחה שלי בהונגריה בשנת 1944, לקראת סוף מלחמת העולם השנייה, היו אקדחים, זכות להגן על עצמם, אתם יודעים, עם אקדחים של פעם, לוגר ושטויות, לא, הצבא הגרמני לא היה לו את המשאבים להשמיד את המשפחה שלי, ולשרוף את כולם בתאי הגזים. לא היה להם. לא היה להם את המשאבים האלה לסוף המלחמה, באפריל-מאי 1944, כשכל המשפחה של סבא שלי נרצחה ביום אחד. לא היה להם. זה פשוט מזעזע. אי אפשר לקחת קהילה של 3,000 איש מכפר שהם היו ביאסינה, בקרפטים ההונגרים, ולרצוח אותם, יש להם אקדחים. תחשוב שנייה, יהודי עכשיו נניח חי באוסטין, טקסס. ואז באה משלחת של, לא יודע, משלחת של... אנשים רעים. לא, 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 לא. באה משלחת ממדינת ישראל
של פוליטיקאים ציונים, פטריוטים, עם קול עבה ומקבצים את המצח כל פעם שמדברים כי הם כל כך חשובים, והם אומרים לו בוא תעלה לארץ. ואז הוא אומר להם, רגע. שמעתי שהטבח לפני שבועיים. הוא אומר למשהו אחר אפילו, הוא אומר, רגע, פה רמת החיים שלי היא גבוהה הרבה יותר, הרגולציה הרבה יותר נמוכה, יוקר המחיה הרבה יותר נמוך, דירות זולות, החינוך של ילדים שלי מקבלים הוא מצוין, השכנים שלי מתים עליי, אפס אנטישמיות, אפס או מעט אנטישמיות, בדבר, גם בישראל נראה אין אפס אנטישמיות, כמו שראינו בחודשים האחרונים. אז בואו, אני לפחות, בואו, יש לי גם מלא נשק, כי אני רוצה נשק להגן על המשפחה שלי, אני יכול להביא אותו איתי, נכון? ואז אומרים, לא, במדינת ישראל ליהודים אסור להחזיק נשק. מי המטומטם שיבוא לכאן? ואני אגיד את זה עכשיו בצורה הפוכה. יושבים עכשיו ישראלים, עשרות אלפי ישראלים, נניח שהם עובדים בהייטק, שיש להם שכר לא רע, כישורים מאוד דרושים בחול, והם חושבים לעצמם, רמת החיים כאן נמוכה יותר, עכשיו הולך להיות גרוע יותר, הטבח הזה הוא לא הולך להיות הטבח האחרון, ומי שחושב שהוא הולך להיות הטבח האחרון הוא מאוד מאוד מטומטם, למה לי להישאר פה? והנקודה האחרונה שאני רוצה להגיד על זה, וזו הנקודה ששכחתי להגיד מקודם, שאני רוצה להזכיר שכל ההקלות האלה וכל הסיפורים האלה זה לאקדחים. אקדחים. אקדח זה כלי, אנשים שלא מכירים נשק לא מבינים את זה. אקדח הוא נחות מרובה בצורה סופר דרמטית. אין מה להשוות. עוצמת הירי, הטווח, מספר הכדורים במחסנית, קלות השימוש, הדיוק, אין מה להשוות. אפילו אלה שכן יקבלו עכשיו אקדח, כשיבואו אליהם עם רובים, הסיכוי שלהם לנצח הוא נמוך. מדינת ישראל, אפילו עכשיו, סליחה? המחבלים היה RPG, הם הגיעו מחומשים עד השיניים. תראה, אני לפחות מקווה שכשיהיה הטבח הבא, יהיה מעט יותר RPG. כי אגב, צבא לא יהיה. צבא לא יהיה. אין צבא. אין צבא, ראינו את זה. ובטח אין צבא אם יש מלחמה ברקע. כי זה הדבר, זה הדבר הכי חכם שהברברים האלה יכולים לעשות. לעשות מלחמה בכל החזיתות, או כמה שהם יכולים. הצבא עסוק עד מעל הראש. ואז מדרום וממזרח כולם פורצים. ובמובן מסוים, אני לא רוצה להגיד אני לא אשתמש במילה הזו, רציתי להשתמש במילה שהיא לא מתאימה למה שקרה בשבוע שעבר. אבל תחשבו מה היה קורה בדרום, אבל שכל זה היה קורה במרכז. כפר סבא, 5 דקות מהגבול, כמו שכל הימניים, הגיבורים הפטריוטים מדברים כבר 50 שנה. מה עם כל ההסתננויות האלה והכניסות האלה של אלפי מחבלים, היה קורה לאורך הקו גדרה חדרה. יש מצב שלא הייתה מדינה עכשיו. אני לא יודע אם אני מגזים, כן? אולי אני מגזים. אבל תחשבו מה היה קורה אם פה למטה ברמת גן היו מסתובבים טויוטות של פלסטינאים. איזה טבח היה קורה במרכז הארץ? והדבר הזה הולך לקרות. הם ראו הרי מה קרה בדרום, מבחינתם זה הצלחה מסחררת. זה הולך לקרות עוד. וזה הולך לקרות יותר, כי עם ההצלחה מגיע התיאבון. ואנחנו עדיין חמושים, אנחנו עדיין לא חמושים, כן, אבל גם כשנהיה חמושים, אם נהיה חמושים, מי שיצליח להשיג את הרישיון הזה, חמושים במה, באקדחי גלוק מול M16, זה לא כוחות. ואגב, אם מה שאתה אומר על התור במשרד הביטחון פנים זה נכון, ורק עוד חצי שנה יתחיל, whatever, אז אני מקווה שהטבח הזה לא יקרה בחצי שנה הקרובה, כשכולנו עדיין באמת ללא שום דבר, שום יכולת להגן על עצמנו. טוב, זו שיחה מאוד מדכאת. יש עוד משהו שאתה רוצה להגיד? אולי משהו אופטימי? תראה, אפשר לסיים, אני יכול לסיים בנימה אופטימית, אני חושב שזה יהיה לא מופרך ולא מעולץ. יש לנו עכשיו את הצבא המגויס הכי גדול אי פעם בתולדות מדינת ישראל. יש לנו בעיות בגבול הצפוני, בחיזבאללה, בגבול הסורי אולי פתח, ערביי יהודה ושומרון, המשולש, ודי ערה, בדואים ועזה.
אלה הסכנות כרגע, הסכנות, אויב היחוס. אפשר לפעול. אפשר לקחת חלק מהכוחות שמשחקים שש בש מול רצועת עזה. אני לא מזלזל בחבריי שמחרפים את נפשם. בסדר? אני לא מזלזל, אבל אני שומע מהם. אומרים לי, תמיר, אנחנו משחקים שש בש כל היום. יאללה, בוא נעשה משהו. אז לא חייבים להיכנס למלכודת שחמאס הציבו לנו בתוך רצועת עזה, ושחלק גדול מהם יארגו, אני אוהב את החברים שלי. הם יכולים ללכת, פלוגות-פלוגות, לכפרים הבדואים לידם, ולסכל את הנשק הלא חוקי, את האיום. יש להם איום! שאם הם ייכנסו לעזה, הבדואים יתקפו. למה לא להיות חכמים? למה לא לתקוף קודם כל? לא לתקוף. למה לא? לאכוף את החוק במדינת ישראל בעזרת הצבא האדיר הזה, שגם ככה מגויס, שגם ככה מקבל כסף ימם, שגם ככה רחוק מהבית, שגם ככה יש עד כושר להסרת האיום. יאללה, לכו, זה הזמן. זה יכול להיות נהדר. אני באמת חושב שהפוליטיקאים, המנהיגים, אין להם אומץ, שכל לעשות שום דבר בסגנון הזה. זה פשוט אנשים ברמה כל כך נמוכה. זה אולי אחד הטרגדיות הכי גדולות. שעם ישראל שהגיע למדינת ישראל אחרי השואה, הפוליטיקאים, המנהיגים שלו, הם כל כך גרועים. כל כך גרועים. אני אגיד עוד, אני מצטער, אני לוקח את האופטימיות שלו. טוב, זה לא היה בדיוק אופטימיות, זה הייתה עיצה טובה. אבל אני חייב להגיד רק משהו אחד, אחרון, מבחינתי. שאתמול, לא אתמול, היום, לפני כמה שעות, ראיתי את דובר צה"ל אומר, אם חיזבאללה יעשה טעות קשה, אנחנו נכה בו מאוד מאוד חזק. כן. וכשראיתי זה, אני חשבתי לעצמי להזזל, הגנרל גוגו והגנרל יויו מהמערכון של זהו זה, הם נשמעו יותר טוב ממנו. הם נשמעו יותר הגיוניים ממנו. לפחות הם אמרו חליה לאללה, אני יודע, אתה יכול להסתכל על זה איך שאתה רוצה. אבל מה הבן אדם הזה אומר? אם הם יעשו טעות קשה, כלומר לראות נונטט על חיילים ולרצוח אותם... כן, יש לך הזקה. לא, אני שומע את זה. לא, זה לא פה. טוב. זה בירקון הכוונה תל אביב כנראה. זה לא כאן. anyway, מה שרציתי להגיד לפני שהחמאס הפריע לי... יכולתי שיותר דיבורים, כך יש פחות מעשים. כן. אנחנו מכירים את זה. אני רק חשבתי לעצמי, כשהוא אמר מכה מאוד מאוד חזקה, א', אני לא מבין למה לראות נונטט על טנק ולהרוג חיילים, זה טעות לא קשה. מה זה טעות כן קשה? שפוגעים לו בבורקס? אבל אני גם לא מבין מה זה מכה מאוד מאוד קשה. אני כמעט חשבתי שהוא צריך להגיד מכה מאוד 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 קשה, כי אחרת הכישוף לא עובד. איכשהו אם אתה אומר את זה שלוש פעמים, אז זה באמת מכה קשה. טוב, לא חשוב, זה סתם התמחיינות שלי על העליבות של ההנהגה שלי. תראה, אבל בוא, אני מציע, בוא נשאר ריאליים. קונסטרוקטיביים? לא, אתה יודע, קונסטרוקטיביים, ריאליים, שינויים גדולים אי אפשר לעשות מיידית. כלומר, יש את כושר גדולה שהתתה את חלון האוברטון בצורה מאוד משמעותית ימינה, לכיוון ביטחוניסטי. אנחנו רואים הרבה מאוד אנשים שהם היו בקצה הרחוק של המפה הפוליטית לצד שמאל, אוסלו, שמה אוסלו, כל מיני קשקושים כאלה. פתאום מדברים על טיהור אתני של עזה, מדברים על דברים שלא היית שומע קודם. כל מיני קיבוצניקים מכפר עזה. הדברים האלה לא קורים כל יום. בואו נהיה ריאליים ונגיד, אוקיי, יש פה שעת כושר, אפשר לנצל אותה להמון דברים. ובסופו של דבר, אם המאזינים שלנו רוצים להשפיע במציאות ולהיות גורם קונסטרוקטיבי, זה הזמן להפיץ את הרעיונות האלה. זה הזמן באמת לשלוח בקבוצות וואטסאפ, להגיד, הנה, בדקה, בשעה ושתי דקות, תמיר אמר איזה משהו ש... הנה, זה הזמן, זאת שעת הכושר. לעשות מזה סרטוני טיקטוק קצרים, אפילו לשלוח לי מוכן, אני אעלה אותם. להעלות את זה אצלכם. אין פה זכויות יוצרים, נכון? גלעד, אנחנו רוצים שהמסרים יהיו... אין זכויות יוצרים. שימוש חופשי בהכל. תעשו שימוש חופשי בהכל. אנחנו מאוד נשמח להשפיע מבחינה ציבורית, ומבחינתי, אל תרשמו את זה על שמי, תרשמו שזה על שם סמוטריץ' או על שם עמית הלוי, שהשינויים האלה קרו. מה אכפת לי? לא רוצה קרדיט, רוצה רק שיהיו דברים טובים לעם ישראל במציאות. ובנימה אופטימית זו, רוצו לשתף. תמיר, תודה רבה רבה על השיחה הזו. תודה רבה לרבה על התרומה המאוד משמעותית שהרמת לביטחון האישי של אזרחי ישראל שלשום בוועדה. אנשים צריכים לדעת כמה טוב עשית שם.
וצריכים גם לדעת כמה רעה המדינה, אבל זה חוץ למעשה. בוא נסיים בנימה אופטימית בכל זאת. אז עוד פעם, תודה רבה לך גם על השיחה, גם למה שעשית בוועדת כנסת, ואני מקווה שכולנו נהיה חמושים בקרוב, עם יכולת הרבה יותר טובה להגן על עצמנו ממה שיש לנו עכשיו. אמן ואמן. תודה רבה. תודה רבה, תמיר. תודה.